שחיתות לא תיעלם. אבל אפשר וצריך להילחם כדי לצמצם אותה. אנחנו רוצים שנבחרי הציבור יחשבו כל יום על המורשת שלהם. מה הם ישאירו אחריהם? כי היום המורשת שלהם היא נורמה פסולות, היא שחיתות, אוזלת יד, וזו לא המדינה שבה אני רוצה לגדל ילדים. אנחנו דורשים דבר נורא פשוט. נבחרי ציבור צריכים לעבוד בשביל הציבור. אני משתדל להביא את הבת שלי להפגנות, כי קודם כל אני רוצה ללמד אותה שיש פה בעיות. אני רוצה שהיא תגדל ותדע שיש מה לעשות. לא לעשות כלום, לא פותר את הבעיה. אתה ואת, כן, רואים את הסרטון, גונבים ממני, ממך וממך, כל יום, כל שעה. בואו תעזרו לנו לצעוק, לעשות כמה שיותר רעש. רק ככה הרצפה מתחת לכיסא של הפוליטיקאים תרעד מספיק כדי שהם יעשו משהו. לנו אין את הכוח, להם יש. אבל לנו יש את הכוח לשכנע אותם לעשות. בואו איתנו.